זיכרונות מווסרמיל, שמחה, תוגה, וסרמיל. זה אצטדיון וסרמיל, לשעבר כמובן. עליו יבנו מגדלים רבי קומות. הנה, דוגמה למגדלים שיבנו כאן. בווסרמיל ידענו תוגה וצהלה, עצב ושמחה. ומי יודע, מי יודע אם הדיירים שיגורו במגדלים האלה ידעו על מה הם, בעצם על מה הם גרים, על חורבות מה הם גרים. לא שהאצטדיון הזה היה כל כך נהדר ופאר היצירה, אבל בכל זאת ידענו כאן אוהדי הפועל באר שבע וגם תושבי באר שבע בכלל, לאו דווקא אוהדי כדורגל, ידענו כאן ימים של גאווה גם. כשקבוצת ברצלונה הגיעה לכאן לשחק מול הפועל באר שבע, כשהפועל באר שבע זכתה כאן באצטדיון הזה באליפות הראשונה שלה, ועכשיו יקומו כאן מגדלים, יגיעו לכאן דיירים חדשים, ווסרמיל כבר לא יהיה. זהו, ארתור וסרמיל, האצטדיון הזה שנקרא על שמך, וגם נעשה סרט על האצטדיון הזה, על האוהדים שלו, כבר לא יהיה. יישאר רק בזיכרון של תושבי באר שבע, הוותיקים ואוהדים. Thank you.